אני אגיד את כל האמת? כן. זה פאה. אבל מאיזה שיער? מהשיער שלי. בדיוק חזרתי לבית מהבית ספר, וקצת כאבה לי הרגל, אמרתי להורים שלי, ובאותו יום הלכנו לרופא, וגילינו שזה גידול. אני בהתחלה מאוד נבהלתי, אבל עם הזמן אני כאילו לקחתי את זה ברוגע, ואני די אופטימית לגבי כל הסיפור הזה. ברגע שאמא שלי אמרה לי שאני הולכת לעבור את הכימותרפיה, אז מאוד חששתי שלא יהיה לי שיער, שהשיער שלי ינשור. ואז ישר אמא שלי הלכה לחיה המהממת, הסבירו לי באמת על התהליך, מה הולכים לעשות, וגילחו לי את השיער. ובאמת, אחרי כמה שעות אחר הצהריים, אז קיבלתי את הפאה שלי. בעקבות המחלה ירד לי הרבה הביטחון העצמי, אבל מהר מאוד הוא עלה לי, כי כולם מחמיאים לי ואומרים לי, וואי, איזה יפה. הרגשתי שחזרתי לעצמי, וזה, כאילו זה לא פאה. בלי פאה אני כן מרגישה עצמי, כי זה טבעי, אבל גם עם הפאה אני מרגישה טבעי, כי זה בעצם השיער שלי. אנשים מהסביבה נבלים כשהם רואים אותי עם קרחת, אבל זה לא אכפת לי, כי אני אוהבת את עצמי עם ובלי. כששואלים אותי מה יש לי, אני אומרת שאני חולת סרטן, ואני הבריאה. בעקבות המחלה, הרבה דברים נקטעו, למשל, אני לא יוצאת, אני לא הולכת לבית ספר, לא הולכת לחוגים, אבל בעזרת השם, אחרי המחלה אני אצא מזה בגבורה, ואני אחזור להכל. אחרי המחלה אני אלך לחוג ואני אמשיך לרקוד בכל הכוח. אני אטוס לאיטליה, אני אטוס לדובאי. כשאני אהיה גדולה, אני מאוד ארצה להיות או פענית או רופאה, כי זה בעצם מאוד השפיע עליי כל התהליך הזה. שתיהם מאוד השפיעו עליי. אלופות.